נמצאת איתנו כאן באולפן איריס חיים. בניותם נחטף ממסיבת הנובה בשביל העשירי ונהרג בשוגג מאש כוחותינו. איריס, אמו של יותם, זכרו לברכה. בוקר טוב. בוקר טוב. את אתמול ראיתי כל מיני טקסים, כמו זה, ואמרתי, איפה איריס? איפה איריס? ואז הבנתי שאת אמרת אתמול, רגע, עזבו. מה זאת אומרת? לא, לא מדויק, אני דווקא נשתף... חפשת אותה, לא, היית בטקס. כי הייתי בטקס, כן, לא דיברתי. כן, רגילה לשמוע אותך מדברת. כן, האמת שמעניין, אני כן, אני אשתף באופן ככה מוסגר, כשהייתי בחול, קיבלתי באמת הצעה להיות, להנחות את הטקס הממלכתי. אבל בגלל באמת סיבות אישיות שלי, לא, זה לא הסתייע. ואנחנו אתמול היינו כל המשפחה בשפעים בטקס של קיבוץ כפר עזה, שמשם יותם נחטף. ודיברתי אחר כך ברדיו בערב, ודיברתי עם עמרי חיים, בחור מקסים גם מרשת ב', ואמרתי משהו שפתאום עלה לי, ואני מבינה אותו מאוד היום, עכשיו גם יותר, שיותם היה בעצם אמנם תושב קיבוץ כפר עזה, אבל הוא היה ממש חלק מהקהילה שם, לפחות... כפי שהוא מונצח בסיפור הקהילתי של הקיבוץ, וזה מאוד מרגש אותי. כי כשהוא גר שם כתושב בשכונת הצעירים, לא היה לנו קשר עם הקיבוץ יותר מדי, אמנם ממש בקטנה, כמעט שלא היה בכלל. ופתאום, כשזה קרה, הוא מקבל באמת חיבוק מאוד גדול, וגם אנחנו מקהילת קיבוץ כפר עזה. אז היה, לי זה היה הכי טבעי להגיע לשם אתמול. שים. עם כל המשפחה, אני אספר שיש להם מה שהם עשו שם. בקיבוץ שפעים יש מין תערוכה של... זו תערוכה, מיצג, שמנציחים את השביעי לאוקטובר, את היום של השביעי לאוקטובר, מה קרה בכל נקודה ונקודה בקיבוץ, באופן מטורף. זאת אומרת, נכנסים למין אולם גדול כזה שהוא התערוכה. יש שלושה חלקים לתערוכה הזאת. והם מראים את הכל, הם מתייחסים, שזה מרגש מאוד גם לחיילים שנפלו בקיבוץ. מדהים. הם הנציחו את החיילים ברשימת הנופלים של הקיבוץ. בעצם... מקסים. קהילה... מחבקים אותם כ... מחבקים את הנופלים. מקסים. כאילו זה היו הם. והתערוכה הזאת, א', היא פתוחה עכשיו לקהל הרחב להגיע לשם בקיבוץ שפעים במלון. אני מאוד ממליצה. כי זה מאוד מוחשי, ממש ברמת השעות, כיתת הכוננות, מה היא עשתה, מי, ברגעים, מי נפל, לאן הוא הלך, ואז וואו. איך הוא נהרג. החטופים, שעדיין נמצאים שם לצערנו בשבי, חמישה חטופים, בקיבוץ כפר עזה שעדיין שם, יותם ואלון, שהם נחטפו ונהרגו בסופו של דבר, וכל אחד מקבל התייחסות כל כך מכבדת ומכובדת, וזה באמת הופך להיות משהו הרבה יותר אישי, כי נורא קשה לקלוט את גודל האסון הזה של כל כך הרבה אלפי אנשים, שאי אפשר בעצם, זה כמו שאנחנו מדברים על ששת המיליונים, בסוף אנחנו... אתה לא יכול לתפוס את זה, אי אפשר לתפוס את זה. יש כל כך הרבה סיפורים. ובטקס ממלכתי גדול, ברור שאי אפשר להביא את כולם. נכון. ברור. בטקס בקיבוץ שפעים זה היה... מדויק לך. מדויק לי, למשפחה שלי. ובאמת, איריס, שנה עברה, איריס שלפני שנה, איריס של היום, כמה השוני הוא גדול? שוני ענק. יש דברים שנשארו, כמו שאני אומרת, שאף פעם לא אפרד מהם, כאילו, במהות שלי כאדם. אני נשארתי אדם טיפולי, אני אדם מאוד נאמן לעצמו ולעקרונות שלו וליושרה שלי. זה לא, זה אני תמיד הולכת עם זה, אבל היכולת שאני מרגישה שהיכולת שלי להיות בהרבה יותר הכלה, בהרבה יותר גמישות מחשבתית, בהרבה יותר חוסר שיפוטיות, בוא נגיד, חוסר ביקורתיות, המון שינוי בתפיסה שלי מול עם ישראל. היום כולם מרגיש לי באים מכוונה טובה. ככה אני רואה את עם ישראל היום, גם כשיש צרימות, גם כשיש דברים שלא נעימים לי, כמו היום בבוקר שקיבלתי... כתבתי משהו בפייסבוק, אז כתבתי על ערב שאנחנו עושים היום, אגב, בתיאטרון ירושלים, אנחנו מזמינים אנשים לשמוע את הסיפור של יותם. אז מישהי כתבה לי, אחלה קריירה. יום. וזה היה, זה עשה לי כזה קווץ' בבטן, ואמרתי, אוקיי, העליתי את זה אחר כך כפוסט, אבל שוב, אני כל הזמן תוהה לגבי זה, כי פעם אולי הייתי נורא ככה, אומרת, מה זה, ואיך מדברים אליי, וזה לא, זה לא בסדר, אבל אמרתי, אוקיי. לא נעים לי, אני מודה בזה, אני אומרת לא נעים לי לשמוע את זה, אבל זה לא שלי. ממש. אני לא לוקחת את זה, כאילו זה משהו שהוא לא שלי,
וכמובן גם... אז זה השינוי. א', אני רואה את עם ישראל כ... קודם כל, כעם מדהים, מישהו שאל אותי, את פוגשת את עם ישראל בשפל שלו. אמרתי, למה? למה שפל? להפך, בוואו שלו. כאילו, עם ישראל התגלה בוואו. נכון. פוגשתי את עם ישראל מהלב של הנשמה, של הבפנוכו, של הנתינה, של האהבה. כי זה מה שאני בוחרת לראות, תכלס. כי זאת שוב בחירה שלי. שכמה שיותר יראו את זה, אז אנחנו נהיה במקום אחר. אני רואה את זה. אני פחות רואה טלוויזיה, אגב. אני חייבת להגיד שאומנם אני נמצאת בטלוויזיה, אבל אני פחות... אני לא רואה טלוויזיה, אני לא צופה. הטקסים ראית? הטקסים אתמול ראית? לא, אני הגעתי מאוחר מאוד מהערב אתמול. ב-11 בלילה הגענו הביתה. דבר אחרון שהיה בא לך זה לראות עוד טקסים. לא ראיתי את הטקסים, ויכול להיות שאני אראה אותם בהמשך. אני כן אכנס וכן אצפה בהם, אבל... אני אפילו הבנתי עוד משהו אתמול, הרי כשהייתי בדרום אפריקה ודיברתי על הטקסים, והיה לי קצת צרמני כזה שיש שני טקסים, וזה קצת הפריע לי, אמרתי, רגע, אנחנו צריכים נורא להתאחד עכשיו סביב משהו אחד, ופתאום היום ברטרוספקטיבה כזה, אני אומרת, וואלה, הכל בסדר, אז יהיה עוד טקס, אז השאלה איך אנחנו מסתכלים על זה. אז אולי זה בסדר שכל אחד ייתן את המקום שלו, וכאילו ככה אני... עכשיו מתחילת השנה הזאת, עם הבנה שאני באמת עברתי, יכולה לעבור איזשהו שינוי, כל אדם אגב, אני מדברת על זה המון, שכל אחד יכול לעשות את השינוי, אבל הדבר שאני הכי גאה בו, בשינוי, זה קודם כל הכי גאה ביותם, במה שהוא עשה. ברור. ובדרך שלנו לראות את הגבורה שלו, ולהתמודד איתה עם האירוע שיותם, פתאום, הוא כביכול, הוא לא כאן, אבל כן, זה שוב כביכול. הגאווה הכי גדולה שלי, שאני הפסקתי לצייר אנשים ולהתייחס לאנשים כאל, באופן כוללני, כאל חלק ממגזרים שלמים. זאת אומרת, אני לא מציירת כבר את הדתיים, או את החילוניים, את השמאלנים, או את הימניים. כל אדם הוא בפני עצמו. וזה מה שאני מאחלת. אני באמת רוצה שנפסיק עם הכתלוג הזה. זה נמצא בכל מקום, אגב. אמרת איזשהו מקום. אנחנו כאילו חייבים להכניס אנשים לתוך רובריקות, זה עושה לנו כאילו סדר בראש. אוקיי, הוא ככה, אז שמו לי אותו במגירה הזאת. לא, רגע, הוא ככה, אז רגע, אני שם אותו במגירה הזאת. זה כאילו, זה המוח האנושי כזה, לשים אנשים בתוך רובריקות. מה שאת מדברת, זה בעצם להוריד את כל המחיצות המחשבתיות האלה. אני חושבת שאם הרבה אנשים יצליחו לעשות, להסיר את המחיצות האלה בתוך המחשבות שלנו, אנחנו באמת נצליח להתאחד. היה לך רגע, אגב, שהבנת שזה קורה לך, השינוי הזה בתודעה, אחרי השביל, מה היה הרגע הזה שאמרת לעצמי, שאמרת לעצמך, אני כבר לא רואה את העולם אותו דבר. מה היה הרגע? הרגע הזה היה כשהעליתי בתחילת המלחמה, ממש בתחילת הכניסה הקרקעית לעזה, זה קטע מאוד מרגש, פתאום הבנתי ש... וזה היה הנקודה שהבנתי במשהו. העליתי סרטון שבו אני אומרת תודה לאמות החיילים. אני לא יודעת אם אתם זוכרים את זה, אני לא יודעת אם הייתם בתמונה, אז אני לא הכירו אותי אז. הייתי אדם אנונימי שיושב בנווה אילן, הבן שלי נהדר, אז עוד לא ידענו שהוא חטוף אפילו. והיו הפגנות שאמרו שהמדינה לא עושה כלום, ומצד שני כבר כניסה קרקעית, היו לנו הרוגים ממש בימים כן. הראשונים. ואני כאימא, נקרא לי הלב. אמרתי, לא יכול להיות שאימהות יושבות בבית, הבנים שלהם נלחמים עכשיו בתוך עזה דואגות. ואומרים שהמדינה לא עושה כלום. מה זה המדינה בעצם? המדינה זה אותם חיילים, זה אותם אימהות, זה אני, זאת המדינה. המדינה מבחינתי זה לא ראש הממשלה. ואז העליתי סרטון, ובו אני מדברת לאימהות החיילים, ובסרטון הזה היה לי ההבנה שאני חלק מעמי. בין עמי אני חיה. זה לא איריס חיים ועוטף עזה והבית שלי בקיבוץ, זה משהו הרבה יותר גדול, ואז הבנתי את זה. מה זה המדינה? זה אנחנו. מה זה המדינה? המדינה זה אני, המדינה זה את, המדינה זה האימא מאלון שבות, שלא ידעתי אז איפה זה בכלל, ושיש פה עוד אנשים חוץ ממני שתורמים למדינה הזאת, ואז נפתחו לי העיניים. דיברת על שלום, ראיתי באחד המקומות שאמרת, שפעם חשבת שיהיה שלום, או רצית שיהיה שלום, אגב, כולנו רוצים שלום. כולנו רוצים שלום. אבל היום את כבר לא מאמינה שיש עם מי לעשות שלום. לפחות בסגנון הזה שמעתי שאמרת משהו כזה. עכשיו, לא רק מה את חושבת, אלא מה החברים שלך, שהם כנראה, אני מניח, בפחות... החברים שלי זה אתה, זה את, זה אתם. כולם חברים שלי. מי שלא, מי ש... אני גם בזה, יש הרבה שינוי, אגב. אני גם...
מכילה, דעות שונות. אני לא אומרת שיש לי חברים שהם כאלה או אחרים. מי שחבר שלי, אני אוהבת אותו, אוהב אותי, לא משנה מה הדעות שלי, זה החבר שלי. זה לא צריך להיות מישהו מאיזה מגזר או משהו כזה. מי שמכבד את הדעה שלי ולא יוצא נגדי, או מי שלא קורא לי ביביסטית מתואבת כי אני באה לערוץ 14 לשבת פה. לא, באמת. גם בתקשורת לא פה אומרים שהפסדנו ואת אומרת שניצחנו. מאיזה, בבחינה... אני קורא כתבות עלייך, שאת אומרת, את אומרת שאנחנו במצב שניצחנו, שאנחנו נלחמים, אנחנו חזקים, ואת מתנגדת לתקשורת שאומרת, הפסדנו, קיבלנו מכה חזקה. אישה תבוסתנית. אני לא אוהבת שמדברים, כי אני באמת אומרת, אני באה מעולם גם של NLP, למדתי, ואני חושבת שמי שככה קצת מתחבר ל-NLP, מבין שכל מילה שאנחנו אומרים, שהיא מציירת את המציאות כמציאות של כישלונות, הוא בעצם מושך אליו כישלון. זה כמו אפקט הפרפר. ולכן אני תמיד מדברת רק במונחים של הצלחה. כי אני באמת מאמינה בזה. אני יכולה להגיד על יותם הבן שלי שהוא כישלון, הוא לא הצליח לברוח, אבל אני מדברת על יותם במונחים של הצלחה, של גיבור, שיותם ברח משבי החמאס, והוא ניצח את החמאס. ככה אני מדברת על הבן שלי, וככה אני מדברת גם עלינו. כי אני חושבת שיש פה כל כך הרבה עשייה של טוב, ואני רואה בזה הצלחה. הניצחון מול החמאס, אם נהרוג אותם או לא, זה חלק בתוך המשוואה. אנחנו לא מתעסקים רק באויבים שלנו. נדבר רגע על שלום. אני רוצה שלום בתוכנו, דבר ראשון. אחר כך, כל אחד יעשה שלום עם עצמו, ורק אחר כך נצליח להגיע לחמאס, לעשות איתם שלום, או עם הערבים הפלסטינאים, או אותה, הם פחות מעניינים אותי. אני רוצה קודם בינינו. השלום אחר כך יגיע, אם אנחנו נהיה בשלום, זה כמו שאתה, אם אתה... רק מתוך עוצמה יגיע, לדעתי. מתוך... גם עוצמה, אבל מה זה עוצמה? עוצמה צריכה להיות גם ברמה, בלבל הבין אישי. שאנחנו לא נתפרק מכל משהו שאומרים עלינו, ולא נתרסק, ולא נחפש לענות כל הזמן. באמת, שנוכל להיות בעוצמה פנימית גם. העוצמה שלנו. איריס, את תורה. זה הדבר. כמו שאת אומרת, זה כל כך נפלא, אבל את כאילו, את נורא שונה בנוף הזה של... של כל משפחות החטופים ומשפחות, ואימהות, אנחנו רואים פה איזה משהו אחר, ולכן גם את פה, ואת תמיד מספרת, ואנחנו רואים אותך כביכול קצת כנבדלת מתוך איזושהי קבוצה, לא רק את, יש עוד כמה, אבל כאילו יש איזושהי קבוצה שמדברת טקסטים אחרים משלך. עוד הרבה לדעתי. מה? יש הרבה, רק הרבה, זה לא שומעים אותם. כמה, בדיוק, לא שומעים אותם. אני חושבת באמת שמתוך ההיכרות שלי, ואני חייבת להגיד שאני לא הייתי הרי מעורבת בכל משפחות החטופים, לא הצטרפנו למטה ולא היינו חלק, אבל יש היום חלק מאוד גדול שלא שומעים את קולו, שבכלל לא רואים אותו. זאת אומרת, אנשים בכלל לא פותחים את הפה, לא בשום מקום. אנחנו לא יודעים מה הם חושבים. מה אנחנו יודעים? רק מה שמראים בטלוויזיה. אז זה מספיק שיש כמה מסוימים שעושים איזה רעש גדול. אז כמו שיש משפחות שאומרות ככה וככה, אז יש גם כמה משפחות שאומרות אחרת, ויש הרבה משפחות שלא אומרות. שלא מדברות. מילה, הם פשוט בכזה... חוסר יכולת וכאב ולחץ וחרדה גדולה, והם גם לא כל אחד מתאים לו לדבר בטלוויזיה. נכון. יש הרבה מאוד אנשים שהם לא מדברים. לא בעניין. תלך אחד-אחד. אני חושבת שתמצא הרבה קולות מאוד תומכים, מאוד, פשוט מאוד מאוד רוצים, באמת, שילדים יחזרו הביתה, וזה הרצון היחיד שיש. אז מה בעצם את אומרת? שיש מספר קולות שיש להם איזשהו מיקרופון גדול, שהן מדברות כביכול בשם כולם? אני חושבת שהיום כבר הבינו אנשים שכבר אומרים לא משפחות החטופים, אומרים שיש משפחות של חטופים. יש מספר משפחות שמדברות באופן מסוים, ויש גם משפחות שמדברות אחרת, וגם שם נורא קל לכל מי שמאזין להתחבר ולקחת ולרצות ולאהוב אותם ולשנוא אותם, ואם אני שונא אותו אז אני יותר טוב מהאור. וזה תודה שהייתי מאוד שמחה שהיא תשתנה. את משפחות החטופים. בדעה האישית שלי, צריך לקבל עם כל הצבעים, עם כל הגוונים, גם אני חושבת. עם כל הכאב, לא לקטלג, ולא נכון. להגיד אלה פה ואלה שם. צריך להבין שזה אנשים שבאו עם רקעים שונים, שעוברים טראומה וטרגדיה אנושית שהפכה לטרגדיה לאומית, ואין לנו, לדעתי, זכות להעביר איזושהי ביקורת. הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, כמובן בגבולות החוק, וצריך לקבל את כולם, לחבק אותם, לאהוב אותם ולקוות שה-101 חטופים שלנו שנשארו שם יחזרו בהם. אבל לצערי זה לא המצב. נכון. לצערי זה לא מה שאני רואה. אני רואה
שזה לא קורה, להפך. מאוד עצוב לי שאני רואה מילים מאוד קשות כלפי משפחות שמביעות דעה, שאולי לא מוצאת חן בעיני מישהו לכאן או לכאן. זאת אומרת, יש לכל מיני צדדים. וזה מייצר המון אמוציות, המון רגשות בתוך עם ישראל, כי בסוף כל עם ישראל רוצה שהחטופים יחזרו, אין לי אין בזה ספק. רק מילה אחת להגיד לה, על מה שאמרו לך, על מה, על הקינטור של הבוקר. של הבוקר שאמרה לך מישהי, אני רוצה להגיד לך. היא לא היחידה. בטוויטר ראיתי גם איזו תגובה לפני איזה חודש במשהו של מישהו. שנייה רגע. המציאות לצערנו, המציאות ומותו, רגעתו של בנך, בעצם הפכה אותך לשליחה. את הפכת להיות שליחת ציבור. לגמרי. ויש לשליח ציבור, יש לדעתי היום את היתרון הכי גדול להעביר מסר, ומסר חיובי. אני שומע אותך ואני מתרגש מכל מילה שאת אומרת. העובדה גם שכולנו מכירים אותה, זה רק מראה כמה אנשים רעבים לגישה שלה. בדיוק. נכון. ולתפיסה שלה על החיים. וזה בדיוק מה שמראה, ואני חייבת לשאול אותך שאלה האחרונה, את עושה הרבה מאוד הרצאות בחו"ל. נכון. מה התגובות של אנשים? קודם כל, ההרצאות בחו"ל זה הרצאות לקהילות היהודיות. אנחנו לא מוזמנים אותי אנשים שהם שונאי ישראל, כן? אבל אני יכולה לספר סיפור אחד שנפגשתי, שהייתי בדרום אפריקה. קודם כל, מבחינת הקהילות היהודיות, זה כמונו. זה אנשים ציונים שחשוב להם מדינת ישראל, ושהם תומכים במדינת ישראל, ושהם רוצים להתחזק, כי הם באמת רואים כמה... שוב, אני מביאה קול מאוד מחזק. לא כל מי שמגיע לארצות הברית, או לדרום אפריקה, או לברזיל, מביא קולות שהם תומכים באמת בכוח של המדינה, וביחד שלנו, ובראייה שלי, שהיא ראייה לא שופטת ומכילה, ומאמינה שאנחנו באמת בניצחון הרוח. ככה אני קורא, ניצחון הרוח, זה הניצחון הכי חשוב. אז כולם צריכים את הכוח הזה. אבל נספר משהו שפגשתי בדרום אפריקה דווקא בחור, גבר, מבוגר מאוד, שהוא... מה שדיברנו. סיפרתי על זה כבר? לא, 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 לא. אני ואת דיברנו בחוץ, דיברנו על זה. לא פה. חזרתי בדיוק מדרום אפריקה, כן. והוא... הייתה לי איזו התקלה. הפגישו אותי עם אדם שהוא יהודי. והוא אחד, היה איזה שופט, הוא בן 90, הוא כביכול הוציא את דרום אפריקה מאפרטייד, משלטון האפרטייד. והפגישו אותי איתו, זה היה, לא יודעת, אף פעם אין טעויות. תמיד אני אומרת, הכל מכוון, הכל מדויק, ומשהו הייתי צריכה כנראה, הוא היה צריך לפגוש אותי, אני הייתי צריכה אדם מאוד מפורסם, והביא אותי אליו הביתה, וחשבו שזה מאוד מעניין שהוא ידבר איתי ושאני אדבר איתו. פגשתי שם אדם פשוט אנטי-ציוני בפר אקסלנס, הוא גם אומר את זה. אני לא בעד ישראל, אני חושב שישראל לא צריכה להתקיים. כן. לא מילה אחת על הבן שלי, לא איזושהי סימפתיה, אמפתיה לגבי הסיפור האישי שלי. דיבר, דיבר, דיבר ודיבר, אמר שלפני, הוא היה בישראל פעם אחת בשנת 2000, בדרך לרמאללה, אחת בישראל. בדיוק התגובות, אני יושבת שם. שורה התחתונה אומר לי, אני מאוד מקווה שאני אוכל לעשות שינוי אצלכם, כמו שעשיתי בדרום אפריקה, כמו שיהיה לך בהצלחה באמת. וזהו, נפרדתי ממנו... אמרתי לו, תודה רבה, ולהתראות, יצאתי. וזה היה שוק. אני אגיד את האמת, כי אני פוגשת אנשים מאוד ציונים, מאוד תומכים. פתאום אני רואה דבר כזה, וקשה, קשה לראות דבר כזה. נכון. קשה. ראית לך משהו יום אחרי שחזרת, אתה היית מזועזעת. נפגשנו בחוץ ודיברנו. אבל רוב המפגשים, ואני גם אגיד לגבי המפגשים בישראל, שאני נותנת המון הרצאות בארץ, אז בדיוק כמו שאתה אומר, אנשים, וגם אתמול שפגשתי שתי אמהות בכפר עזה, בשפעים, ושאלתי, מה אתם עושות? ושתיהם איבדו. אחת איבדה את הבן שלה, ואחת איבדה את בעלה. אמרת, אנחנו בשליחות, אנחנו עושות הרצאות, אנחנו מדברות על האנשים שלה, אנחנו מדברים על ערכים, אנחנו מדברות על כוח, אנחנו מדברות על מה נלמד מזה ומה נפיק מזה. וזה מה שהיום הרבה משפחות עושות. זה מה שצריך לעשות. מתוך תחושת שליחות באמת, לא מתוך קריירה, לא מתוך רצון להתפרסם. ברור. אני בטוחה שהיית מוותרת על הכל בעונג. הייתי כתבתי לבחורה הזאת, אגב, את רוצה גם קריירה כזאת תמורת הבן? כן, בדיוק. זה המחיר, תחשבי על זה. אחלה קריירה. ממש. תודה רבה. איריס חיים, תודה רבה שבאת אלינו. אני מנסה, תוך כדי שדיברת, ניסיתי לחשוב כמה הצעות אתה תקבלי, או שכבר קיבלת בבחירות להצטרף למפלגה כזאת או אחרת, ואני מקווה שתרימי את הכפפה ותצטרפי. צריך קולות כמוך, ממש. תודה רבה, איריס. תודה, תודה, תודה. קיבלתך אגב?
הייתי חייב. האמת שלא. אה, לא? לא מאמינה. עוד אין בחירות בגלל זה. כנראה. טוב. תקבלי, זה ברור. אישה. תודה רבה, איריס, תודה. תודה רבה, שבת.